ברוכים הבאים לצילומי הסרט מי רצח את ארלוזורוב, המחזמר. תודה שבחרתם להצטרף אליי, לריקוד. אני אלמד אתכם את הצעדים שתצטרכו לחזור אליהם בבית, ובכל השאר אנחנו נטפל כשתגיעו לפה. נתחיל. לא שמתם לב, אתם כבר על הבמה. הקהל מולכם רוצה לראות מה הכנתם. חן בנון של אנס, תיגשו לכם אל הפינה הימנית של הבמה. ותעמדו בצורה מאוד נינוחה על רגל ימין, אוקיי? עכשיו, שמאל שלנו משוחררת, ואנחנו הולכים לצאת לשלושה מעגלים עם רגל שמאל. אז רגל גולשת קדימה, בלי להעביר משקל, כמה שיכולה, פותחים אותה הצידה, וסוגרים גם הכל. התחושה היא כאילו אנחנו רוצים למרוח משהו שנדבק לנו על הנעל. ולא, עוד פעם אחת, עוד ניסיון. מכאן יש לנו שלוש העברות משקל. אז רגל שמאל עכשיו מקבלת את המשקל שלנו, ואנחנו מסתכלים על רגל ימין. יש לי משהו לריב? אולי זה פה? לא, נראה לי זה בכל זאת פה. העברה שלישית. אנחנו נשארים על רגל שמאל, אנחנו רוצים לוודא אם יש לנו משהו על הקר. שני קיקים. קיק ומחזיר. אולי בכל זאת? קיק ומחזיר. ומהמקום הזה, אני מוכן לגלוש. ואנחנו עושים קרוס עם רגל ימין לפני שמאל, ופותחים את שמאל. וקרוס עם רגל ימין לפני שמאל, ופותחים את שמאל. ועכשיו, אל תפספסו את זה. הפוזה. אוקיי, הולכים לחזור את זה עוד פעם. עכשיו רגל ימין, אוקיי, היא זו שאנחנו העברנו את המשקל שוב ברגל ימין. ואנחנו רוצים לשחרר אותו, אוקיי? אז רגל ימין היא זו שתצא ראשונה. גלישה, קדימה, סיבוב, אחד. סיבוב, שניים. סיבוב, שלישי. מכאן העברות משקל. אנחנו מעבירים, מסתכלים לשמאל, מעבירים, מסתכלים לימין, מעבירים, מסתכלים לשמאל. רוצים לבדוק אם יש לנו משהו על הנעל. קיק, קיק. ומכאן אני מוכן לגלישה. אחד. נכון? נתראה על הסט.